אנחנו אומרים בתפילה, ומלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעם. אז יש שואלים, אם את מלכות הרשעה אתה עוקר, ואתה שובר ואתה מחלה אותה, אז מה שייך פה להכניע אותה? אם חילית אותה, אז גם אני כבר לא קיימת יותר בעולם. מה זה? תחלה ותכניעם. אלא שמלכות הרשעה הכוונה לאדום, לנצרות. ועשיו, יש בו חלקים שצריכים לחלות אותם. ויש חלקים שצריך להכניע אותם. חכמנו רמזו את זה בכך שהם סיפרו, כתוב בגמרא, גם במדרש, שכאשר הביאו את יעקב למערת המכפלה, אז הראש של עשיו נקבר במערת המכפלה. מה פירוש הראש של עשיו? יש חלק מעשיו שהוא יכול להיכנס למערה הקדושה הזאת. והגוף שלו, שלחו אותו להר סעיר. כי יש חלקים שם שהם טובים, ויש חלקים שהם לא טובים. יש משהו במחשבה, במדע אולי, חלקים, אבל במעשה, לצערנו אנחנו יודעים שעשיו זה לא רק השואה ואושוויץ, זה אינקוויזיציה, זה פרעות, זה מסעות הצלב. על זה נאמר, ואת עשיו שנאתי. אמרו חכמנו, ואת עשיו, את התפל לעשיו שנאתי. את כל מה שנטפל אליו הקליפה הזאת, שנאתי. אבל השורש, על זה נאמר, חלק תחלם, חלק תכניעם. יהי רצון במהרה בימינו, אמן.